קבלת פנים היום דיברו, דיברו על אלף איש, יש פה מעל אלפיים כבר לפחות. כן, אני קורא לכאן, המדהים הזה, רואה איזה יופי, כמה... ברוך! אריאל, אריאל, אריאל! מקווה שנחזיר להם. אני אוהבת אותך! בית"ר ירושלים היא סיפור על איך כדורגל הופך להיות בעל משמעות גדולה מהכדורגל עצמו. היא קבוצה שנשאה במשך שנים את האתוס המזרחי-ישראלי, את האתוס הימני. היא הפכה להיות במהלך שנות קיומה ביטוי פוליטי של ישראל השנייה והשלישית. היא הייתה הקבוצה של הדפוקים. פתאום ביתר ירושלים הופכת להיות קבוצה אימפריה, הופכת להיות הקבוצה של המדינה. הזוכה בתארים, זוכה באליפויות. אנחנו היום המדינה. ישראל השנייה הפכה להיות ישראל הראשונה. אצטדיון טדי, כאן מאיר איינשטיין. כ-20 אלף אוהדי ביתר הגיעו לתמוך בקבוצה שמתאוששת בשבועות האחרונים. היציע המזרחי, שנשלט על ידי ארגון האוהדים הקיצוני לה פמיליה, מלא עד אפס מקום. תזכרו טוב איזה שחקנים עברו בהיסטוריה של ביתר. לכן יש את הכבוד לעונה הזאת להחזיר את הכבוד בחזרה. יאללה, יאללה, יאללה! תזכרו, היום אנחנו תופקים אותו. תוקפים את כל הנפונים, תראו פה. אני אקרה לחימה, אם אנחנו נחלה לעשות את זה. הישראלי רוסי ארקדי גיידמק נכנס ואפשר לשמוע היטב את שריקות הבוז של האוהדים שלא סולחים לו על כך שבשנים האחרונות כמעט ולא העביר כספים לקבוצה. Футбол не самое увлекательное зрелище, на мой взгляд, во всяком случае. Но почему это притягивает самое большое количество болельщиков? Потому что это подсознательно футбол, это столкновение различных групп, это своего рода войны. מסובב את זה, איזה שער נפלא, הללויה! כדור הזה נעטף על ידי ארוש, ועכשיו נעטף פעם שנייה, וארוש האמיץ מציל את ביתר, וההסתברות הגדולה עכשיו, פנימה! 1-0 לביתר! רוב השחקנים הם שחקני בית, יש פה 80% שחקני בית ומתדבקים על הספסל, עוד שחקנים טובים ומוכשרים, ויש קשר חזק עם הקבוצה, כי הקבוצה נלחמת, אוהדים אוהבים את זה. אוהב אותה! אוהב אותה! אוהב אותה! אוהב אותה! אני נשמע! אני נשמע! חושב על הפרק!
ירושלים לא הפסידה אף משחק מזה חודשיים. מקום רביעי בטבלה, רק שימשך ככה. אני שמח שהשחקנים יחד איתנו, כולנו, גרמנו לארקדי, הדבקנו אותו בתשוקה שלנו. מה שאתה מבין, הוא ימשיך לתמוך, הוא ימשיך לבוא? זה שהוא הגיע היום, זה אומר הכל, ואם הוא ימשיך והוא יעשה דברים טובים, אז זה יהיה טוב לביתה. סטדיון בלא ספק מעוררת שאלות. עד היום צריך לזכור עומד נגדו צו מעצר בצרפת במסגרת פרשת הסחר בנשק אנגולה גייט. המיליארדר הרוסי השנוי במחלוקת הפציע בחיינו לפני 7 שנים. אז השקיע 100 מיליון דולר בביתר ירושלים במטרה להפוך לראש עיריית ירושלים. אני никогда не был футбольным болельщиком, но я об этом всегда говорю. Общее количество болельщиков Бейтара в Израиле больше, чем всех остальных болельщиков всех других команд. Поэтому, естественно, это был очень, так сказать, интересный пропагандистский инструмент. И это огромное влияние на израильское общество. In 2008, I will be elected the mayor of Jerusalem. הפסיד המון כספים בעסקאות איומות שהוא עשה, וביתר הייתה הקורבן הראשון. הוא אמר, אני אחרי הפסד בבחירות, אני מחפת לי, שתרד ליגה שנייה שלישית. ללא ספק, הידיעה הזויה של השבוע האחרון, ארקדי גיידמק לוקח את ביתר ירושלים במהלך העונה למשחק ידידות בצ'צ'ניה, מדינה מוסלמית. אז מה פשר המסע הזה של ביתר ירושלים, שבה משחקים בין השאר זרים נוצרים, אבל הרבה אהבה למוסלמים אין שם? אז מה ארקדי זומם הפעם? פעם ראשונה שאתה טס לצ'צ'ניה. בואי, איזה קטע. מקווה שמה ששמענו זה לא יהיה דומה לזה, אבל מקווה שיהיה בסדר. אם תקווה שם. תדרכו אותנו כמו שצריך, הרבה מוסלמים ששונאים אותנו שם, שאסור לצאת מהמלון, אסור לצאת ללובי, שאם דופקים בדלת צריך להתקשר אליהם. Hallelujah.
называют академический, там, на связи, Рок, когда сказал, после Мекки Медины, он сразу что сказал, в первую очередь, евреям нужны экономические связи. Он не сказал, что убивает Гуру, он сказал, была ли на экономические связи, потому что вот мы очень... Сыграли, значит, матч 0-0. Там президент меня только перед матчем спросил, какой счет ты хочешь. 0-0, 1-1, 2-2. Хамзанов матч ставит большие задачи. И мы делаем все для того, чтобы у нас было самое высокое мнение во всем мире. В том числе и в Израиле. Мы инвесторов приглашали в республику. Мы показываем всему миру, что мы не бандиты. В этом плане мы, я думаю, именно через телек, через спорт многого добились. Convinced that it was a very, very big success, this trip, and we achieved the goal. Not in the game. The game, we didn't achieve the goal. But the outside of the soccer field, we achieved completely the goal. I scored the goal. יום שבת אחד, אני יוצא מהחדר כושר, טלפון מפוצץ, וטלפונים והודעות. אני אומר לעצמי, איציק, מה נפל הפעם? מה קרה? מה לעזאזל יכול לקרות בשעתיים שאתה הולך לחדר כושר בשבת בין 10-12? מה יכול לקרות? מה קרה? מה, מלחמה? ומסתבר שארקדי הוציא לאתר וואן שהוא החתים שני שחקנים צ'צ'נים. אני זוכר את הכותרת, ארקדי גיידמק החתים שני מוסלמים בביתר ירושלים. לא שני שחקני כדורגל, לא חיזוק לביתר ירושלים. כותרת ראשית, שני מוסלמים. ביתר ירושלים היה המועדון היחידי שלא צירף שחקן ערבי לשורותיו מאז ומעולם. היחידי. Как с новыми болельщиками будешь знакомиться? Галамет. Время будет, каждый день будем ходить с Джабраилом. Куда? Муаракс, в мечеть нашу. Будем там молиться, просить Всевышнего, чтобы нам помог. Да. Чтобы мы чемпионами стали. Заур, добро пожаловать в Израиль. Как самочувствие в Израиле? Ну, на нула, бог. Ну, уликали, сладко.
הסתבר שגיידמק לחץ, ובגלל העניין העסקי שלו, לחץ להביא אותם האינטרס שלו. כשאני שאלתי וניסיתי להתנגד, אמרו לי, תשמע, הוא שם פה 440 או 500 מיליון, יש לו זכות להביא שחקנים ולעשות את הכל. אני מברך את שתי השחקנים. זה לברך אותם על ההצטרפות לקבוצה. מקווה שהם יעזרו לנו בהמשך העונה. אם אלי יביא אותם, הוא יודע למה הוא יביא אותם, שחקנים טובים, לא משנה דעת, גזע. ואנחנו נקבל אותם הכי טוב שיש, ניתן להם את ההגשה הכי טובה בעולם, ונקווה שהם יעזרו לנו. Normal. Oh, come on, what about the people? Normal, don't expect it. Hallo, like, Anthony. הבן השני גם משחק, הוא גם ביתר, שני בביתר. אין אופציה אחרת בבית הזה. לקראת המחזור ה-21, השחקנים הצ'צ'נים יערכו את אימון הבכורה שלהם. עכשיו איתנו אוהד ביתר, חבר בארגון האוהדים לה פמיליה, הידוע בדעותיו הלאומניות קיצוניות. מי שיש בת, האם הוא היה מוכן שהבת שלו תתחתן עם מישהו? מה זה קשור בכלל? מה הקשר? שהם מרגישים שביתר ירושלים זה כמו הילדים שלהם, הם נוהגים בהם ככה. אתם לא קובעים. אנחנו זה הקבוצה, זה קבוצה שלנו. הרסת לנו את העונה, יא בן זונה. הוריד את הקבוצות, יא בן זונה! בוקר טוב לכולם. זה יום היסטורי בביתר. קודם כל אני רוצה להציג בפניכם את שני השחקנים החדשים בצ'צ'ניה. ג'אבו קדאייב, ככה קוראים לו, שתזכרו את השם. אתם תדעו לקלוט אותם כמו שאתם יודעים לקלוט את כל הזרים. Капитан команды, с которым познакомились вчера на пресс-конференции. Ну, пожалуйста, обращайтесь к нему за любой помощью, он будет вам рад помочь. Ну, давайте на тренировку. יש מציאות, וכולם יצטרכו להסתגל למציאות. הם לא מייצגים את אוהדי ביתר. אני גם אמרתי להם בצורה מאוד מפורשת, אם תמשיכו בדרך הזו, אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים על מנת שלא תגיעו לאצטדיון טדי ולמשחקי ביתר ירושלים בכלל.
Сегодня с одной стороны. Сказать, что чеченцы, а не арабы. Я не знаю, но у них в голове только одно. Я понял. ירושלים, אתה יודע, העיר הכי מסוכסכת בעולם. עם החשיבות הכי עצומה בעולם, היא נוגעת בליבה של 100 שנות מלחמה בין יהודים ערבים בארץ ישראל. דווקא אוהדי ביתר, והסבא והסבתא שלהם מדברים ערבית. בחלקם עובד עם ערבים וכו'. כלומר, יש מגע, יש התחככות שאין בחלק מהמקומות אחרים של אנשים שהם נורא נורא נאורים. וכדרכם של אוהדי ביתר, הם לא מתייפייפים. הם אומרים, יש מלחמה, נהרגים פה יהודים, אז אנחנו אומרים את מה שאסור להגיד. החברה שלנו פצועה, זה ברור. ברור. שאול לך... גבר בחזות מזרחית עם מעיל לאוטובוס, אתה תראה אוטובוס שלם מחסיר פעימות. ברור לכולם שלא כל שחקן ערבי הוא טרוריסט, אבל הם אומרים, שווה, אל תערבבי לי את זה. Ven, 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 ven
неприятно то, что там происходит с болельщиками. Это бывает везде. Честно, очень соскучился, можно сказать так. Ну, и хочется домой, как всегда, и бы. בחיים, בחיים הוא קהל שהיא בקיר אותי, בחיים. עוד כללות כאלה, בחיים. בוא נה, זה הקהל שלי, שלפני שבוע הוא צעק לי, ארי לרוש, ארי לרוש, עולה, עולה. איפה זה? איפה זה נעלם? מה עכשיו כולם נגדי? מה עשיתי? כאילו, לא עשיתי שום דבר רע. עשיתי מה שהמועדון אמר לי לעשות, והלכתי למסיבת עיתונאים, ואמרתי שנקבל את השחקנים האלה. מה, קהל התהפך עליי? כי אני העליתי סטטוס בפייסבוק, שאני יודע שזה יהיה קשה להם, המהלך הזה, אבל תתמכו בנו כמה שקשה לכם וכמה שכואב לכם, כי אנחנו בעונה מצוינת, בואו לא נהרוס אותה. זה עולם שיכולה לקחת אותי לאירופה, בעזרת השם, מה שרציתי כל הזמן. אבל צריך גם לראות מזל. זה 80% מזל, 20% יכולת. כשאתה בא למגרש כדורגל ספורטיבי, תואר הספורט, לשחק, לנצח. פתאום הכל התאפר, זה גם לא נקלט לשחקנים פתאום שהקהל שלהם שורק להם בוז. הקהל שלהם מקלל אותם, הקהל שולח סטטוסים בפייסבוק, איומים מוסווים, איומים ישירים. כל הנוער שהם מקבלים כניסה חופשית למשחקים שם, לאן הכניסו אותם? לצד המזרחי. והצד המזרחי, הם ינקו את כל האלימות המילולית, את הגזענות, את הכל. קרי, אפזו יותר מקרבה לאוהדים, יש לו אח בלה פמיליה, אני לא יודע אם הוא מהקיצונים. ביתר זה החיים שלי. נגל שש, היינו למקום קבוע, במזרחי, באמצע, שהיינו שם רואים את המשחק. פשוט הכל מתחבר בעונה הזאת. פתחנו את העונה ולא היה כל כך כסף, הסתכלו למטה לראות בשחקני בית. אז אמרו לי, בוא, עכשיו יש לך הזדמנות, בוא תוכיח את עצמך. זה היה לעכשיו או לעולם לא. אז הבנתי שעכשיו אני אוכל להיות בביתר, לקבוע את עד ולהיות משהו שם ממש בורג משמעותי בקבוצה. Это Лёва. Кто? Лёва. Да? Да. Эти волосы надо состричь. Я-то знаешь, как называют? Как? Джабо. О, Джабо. А фамилию знаешь, как говорят? Кадаев. Почему Кадаев? Не знаю. Я другого меня все поменяли. Должен хорошо сыграть. Да, Дот? Да. Чтоб они его тоже полюбили. Yeah.
את זה לעזריאל, אבל פועט לא טוב לידיים של קנטיל. ברור, אני תקים בלשו כאן, וזה הפתן, בסור את זה. ג'יבראיל טבייב. ותגובה מעורבת נשמעת כאן בטדי. רוב אוהדי ביתר מריעים, חלקם שורקים בו. קהל ביתר כאן בטירוף. עוד הצהרת כוונות במלחמה הצודקת נגד הגזענות. ודאי להיכנס במקומו של אופיר קריאף. To understand why these people is racist, because it's Jewish people. All the life they have problem about that. How you can to be racist about somebody else? זה מגיע לקדאייב, וקדאייב מנסה את מזלו, אבל הכדור שלו חלש, קנדיל עוצר. These poor boys, they come to their country to only to help us, to try to play football, and they need to eat this shit. מכבי תל אביב. כרטיס אדום לקדאייב, והשחקן אפילו לא נגע בכדור. ואת כל הדברים האלה הוא עושה לעיני אמא שלו, שיושבת כאן ביציע. הוא בסך הכל ילד בן 19 בתוך כל סיר הלחץ הזה. אני עוד בטח 30 שנה. אני נמצא פה ביציע המזרחי. אני חי את זה. נכון, יש 2,000-3,000 אוהדים שהם לחלוטין, והם שונאים ערבים, והם לא רוצים שהוא שחקן ערבי בביתר. הרוב הגדול הם לא גזענים. הם אנשים כמוך כמוני. צ'או, ג'וד. אה? Все равно понятно. Что-то... Мелкие все как. Понятно. Смотрела, плакала.
בעצם הגיעו למגרש 3,000 איש, שכל כולם רק עליי. קללות מטורפות שהם לא רוצים לראות אותי בטדי בשנים הבאות. ואבא שלי עם דמעות בעיניים. אמר, אני רוצה שתיפגש איתם, שציימו את זה. אמרתי לו, אתה יודע מה, נלך. אחד האנשים שמארגון לה פמיליה, נפגשנו אצלו בבית, ולבית שלה הגיעו כל הראשים של הארגון, שאחראים בעצם על כל הכללות, וכל אחד אחרי על משהו אחר, כמו ארגון לא משנה איזה. רצו שאני אלך איתם נגד המועדון, אבל זה לא משהו ששחקן אמור לעשות או יכול לעשות. אם הוא עושה, הוא לא יהיה במועדון. זה משהו ששחקן כדור לא אמור לעבור בכלל. כשאני שיחקתי באורך 12 שנה, מאות משחקים, הקהל הזה הרים אותי כל פעם לגבהים חדשים. בצד החיובי שלו זה יכול להעיף אותך, יכול להעיף אותך לשמיים. הקפטן, המנהיג, הקהל שגדל ירושלים. בשבועיים האחרונים הכניסו אותי לקטגוריה של אישיות מאוימת, שזה בדרך כלל משהו, קטגוריה שמכניסים אליה רק שרים, אפילו לא חברי כנסת. ובאו אליי שני חבלנים יום אחד למשרד, ואמרו לי, תשמע, כל בוקר שאתה פותח, שאתה נכנס לאוטו, אתה חייב לעשות סריקה לאוטו, והראו לי איך לחפש ולראות דברים. אתי קרופן! אתי קרופן! יבני זונות, הקול שלי יום מחזק משל פולחמניה. אתי קרופן! רצינו שתדעי! רצינו שתדעי! אז הזין הבא הוא שלי שתקבלי! אז הזין הבא הוא שלי שתקבלי! אנשים שעמדו שני מטר ממני ואומרים לי, אנחנו נבוא לך ונאנוס את הבת שלך. בפנים. אתי! זונה! אתי! זונה! אתי! כן, אנחנו חברה אלימה, מה שרואים במגרשים, ביציע המזרחי לצורך העניין, זה סוג של התנהגות מאוד מאוד מרוכז, מוגבר, של התנהגות שיש אותה בחברה. גם האלימות המילולית וגם האלימות הפיזית שמגיעה לזה. כן, זה משהו שיש אותו בחברה שלנו, רק בכדורגל זה יותר. ביתר ירושלים תמיד היא הייתה המעוז של הליכוד. מי שהיה רוצה להגיע לכנסת, לממשלה, למשהו, היה דרך ביתר. אם זה רובי ריבלין הנשיא, שהוא היה יושב ראש האגודה. הנה ניסה על כפיים, רובי ריבלין, שעשה הרבה הרבה למען ביתר ירושלים. יש אנשים שבהחלט ראו בגדולה של ביתר רבותה פוליטית. עדיין כאשר אתה נמצא במערכת בחירות כאלה או אחרות, ויש לך קהל אדיר של 15 או 16 אלף איש, היום כמעט 29 אלף איש, ואתה יכול ברגע אחד לפגוש את כולם או לתת ביתר פתיחה, בוודאי שזה מעודד ומעורר. אני באתי הערב להגיד לכם רק שתי מילים. יאללה ביתה! אני זוכר, היינו יושבים ביציא המערבי, כל אותם אלה שהיו לראשי עיר בירושלים, כולם מועדי ביתר, הייתי אומר להם חברים, מה שקורה ביציא המזרחי הוא לא טוב, וכשאנחנו שותקים, זה נותן להם לגיטימציה. הרף לכם, חברים, אתם ראשי העדה, אתם ראשי הקהילה, אתם ראשי הממשלה. פעמים רבות, כדי לא להרגיז את האוהדים, הם התעלמו מזה.
Не думают, что если они кричат «смерть арабам», то этим они выражают свою любовь к еврейскому народу. К сожалению, действительно, политики израильские, многие для того, чтобы оставаться у власти, может быть, они сами не произносят таких слов, как «смерть арабам», но постоянно нагнетают ситуацию. הקבוע ביציר של ביתר, שר החוץ אביגדור ליברמן, הסמן הימני בממשלת נתניהו, מגיע לטדי. אף אחד לא זוכה כאן לתשואות כאלה. זה חשוב, זה חשוב. צריך משהו גם בשביל נשמה. לא רק עבודה, אני שנים רבות מגיע. אין ספק, זה עזר להתחבר. כי ביתר... זה גרעין הקשה של המחנה הלאומי, של הימין, והחבר'ה עם ביתר מנצחת הם יותר נלווים, הם יותר מזדהים, יותר מוכנים לרוץ, בטח ובטח כשזה סמוך לבגירות. הודעות לא לתת לזהור לשחק. 118 הודעות. זה יכול להשתנות ברגע אם מספר 13 יעלה לשחק. הבחירה בידיים שלך. כאן עם הכדור הזה לסדיין לרשת 1-0 לביתר ירושלים וכל הביתרים נראים עכשיו גם כל אלה ששרקו בוז והקניתו עד עכשיו את סדיין והיסטוריה בביתר ירושלים שחקן מוסלמי מבקיע עבור המועדון הזה, ביתר עולה לעיתון 1-0. שער עם החשיבות הכי גדולה עבור ביתר ירושלים השנה. ליברמן, הם באים לתמוך בהם. איפה הדעות שלך, ליברמן? איפה? איפה הדעות? איפה? שנייה אחת הרסת פה לפיד. נועדי ביתר ירושלים עכשיו נוטשים את טדי. כן, כן, נוטשים את טדי בגלל שסדייב הבקיע. וזו המחאה שלהם על כך שסדייב הבקיע את השאר לזכות ביתר ירושלים. אני לא מכיר תופעה כזו בעולם. הם לא מוכנים לסבול את העובדה שסדייב, הצ'צ'ני המוסלמי, הבקיע את השאר לזכות ביתר ירושלים. ואתה יודע מה? אם זו התגובה שלהם, ביתר יכולה להסתדר בלעדיהם. הם מתכוונים נקייה מערבים. זה הכוונה שלהם. לא משנה מה, מה הדעות שלך, פוליטיות, אידיאולוגיות, כיהודי, אתה לא יכול להשתמש בביטוי הזה. בגלל מה שהיה פעם. Скажите, вы думали, что реакция на решение привести сюда игроков будет такой бурной? Ну, естественно, конечно, это было сделано для этого. Я не знал, бурные или не бурные.
Я не знаю, было ли это больно, но, естественно, конечно, все было бы сделано для этого. Для чего? Я не поняла. Но это не потому, что вот они умеют играть в футбол, я не понимаю, умеют они или нет, но, естественно, конечно, я думал, что будет реакция. А зачем она нужна была? Ну, именно, чтобы вот подчеркнуть, показать обществу, какое оно, конечно. אבל תארגן מניין, מה עשית? בוא, מה נעשה? אני באגב. סטיבן ואבישי. עכשיו עולה מניין ועשינו כל אחד אישי פשוט, מה? לא זוכר? תגיד לאבישי. גם אני גם אבישי. גם זהו מצטרף. זהו! אתם פה? רק אתם גם נועלים. וואי, זה ריח, תביא איתך את זהו. שיש לנו מניין. נגן לי שלי, אופיר, אופיר. נו יאללה, כפר. מופה. מי זה רגע? אתה נעשה את זה? מי? אני חושב שזה הרבה שורש. עכשיו נעמנו בעלי אותי. איפה אני בבא? רגע, אין לי צורה. לא, לא, מה, תגיד לזה, מילה של יהודי. אבל זה דיון סטנסה. יוון, נגיבה? גיב, גיב. גיב, גיב. גיב, גיב. גיב, גיב. גיב, גיב. גיב. Vous avez The players of Beitar, the Israeli, they don't give you fuck these players. This is the truth. But in the team, they only try to fight against the fans. It was me and Ariel Arush. The other players, they don't do nothing. I have a very good relation with all the players. Because me, I don't care religion, maybe, I don't know. So I don't have any problem. Also, the players from Croatia, Dino and Dominic, they don't have any problem. Everything is about the religion because of that. This is what I think. It's what I saw in the dressing room. חולצה של זהור וז'אבו? חולצה שלהם? שישלחו לי משם, אני אתלה פה. הנה, תראי אנרי. הגיע, קיבלתי, פליתי. אם יש מקום לשכתר, שזה הפועל תל אביב, אין שום סיבה לאף אחד שלא, לכולם יש מקום פה. אין דבר כזה. לכל מי שישלח חולצה, יש לו מקום פה אצלי. בשביל זה קוראים לזה מוזיאון. מוזיאון זה אוסף. הם בני אדם כמו כל הבני, כמו כולם. אין פה הבדל בין זה לבין זה. כולם אותו דבר. אני לא מסתכל אני, אם זה יהודי או לא יהודי, אם זה ישראלי או לא ישראלי. בלי כולם אותו דבר. מה עם הרבוש? מה אתה רוצה? האיש והגדה. למה יצאת? מה אתה רוצה? היחס היחידי שנשאר בתור שם זה מרבוש.
שחקנים מתחלפים, בעלים מתחלפים, מאמנים מתחלפים, רק אוהדים ומאיר ארוש לא מתחלפים. אולי יש שנה, אני... לא, לא, לא. תגיד לזה אבו גוש, וכאן 95% כולם צ'צ'נים. נגיד 95% צ'צ'נים. נגיד זיס ותגירים, נגיד מה שאתה קצת צ'צ'ית. מה? בלי אני אשיח. נכון, כאן זה דומה למה שיש בצ'צ'ניה, דומה המגדלים וה... המגדלים האלה גם במיוחד. זה הבאנו בדיוק מה שיש בצ'צ'ניה. נו, הייתי דה, מותה טוב שעוד דה. תק, דרוגו וישור. On some Arab. Чечен. Чечен. Серьезно? Да? Это вся деревня чеченцы. Да? Все, кто здесь есть, все, кто работает, вот он. Ногчи махтунца аутах. Он не понимает. Я знаю. Тагилаем чечен, а мы гану ла арес, лифни хавеш мот шанат. איך אתם מרגישים כאן בתוך ישראל? יש, לא חרשו פה, פרוסט דם, בדום, דמוי כאן. יא פרמל שורש. Болельщики встали и вышли после того, как ты забил гол. Ну, есть такие, что поделать. Не нравится игра. Вот и ушли. Не любят нас, наверное. Вот и ушли. А я сказал, счастливый пути. Скоро все закончится. И все будет. И вам легче станет, и нам станет. מישהו יקריא משהו מאיזה פייסבוק או משהו. הוא עשה קונוטציה עם ביתר. טובה. אה? אני לבד. ערב טוב, זו לא טעות. היציעים של טדי ריקים כמעט לחלוטין. שמענו על התארגנות להחרמת המשחקים.
זו הצלחה אדירה ללה פמיליה שמרים את כוחם האמיתי. הפסד ענק להנהלת המועדון. לא יאמן שכמה מאות סוחפים אחריהם אלפים רבים. איפה האנשים שכל השנים אמרו שברגע שביתר תילחם באמת בגזענות, ברגע שביתר תביא שחקן ערבי, אנחנו נהיה שם, אנחנו נתמוך בה. כל אלה שאמרו, אנחנו עדי ביתר, אנחנו לא גזענים, ואנחנו נגד על הפמיליה. איפה אתם? זה לא כיף להיות פה עכשיו. זה לא כיף. אבל מתי נבחנת המחויבות של בן אדם לארכיב שלו? נבחן בגעים הקשים. חבר'ה, שתי דקות. חבר'ה, כבוד שלנו, וואלה. אלה, בהצלחה. אלה, סנדברג נכנס לשם פנימה, אין נפתל! ויש שער של רמת גן! אלי כהן לא יודע את השור, החור הזה בהגנה. סדאייב, שוב השריקות האלה לעברו של סדאייב, נמאס לנו. הנה, 2-1, סגוריקה! נגמרה להם העוצמה, נגמרה להם התשוקה, וזה נכנס סוג של פחד. זה לא יאומן שארוש לא מציע לקחת את זה, כי זה היה צפוי. הופתענו בענק. אנחנו לא ידענו שהתופעה הזו היא הרבה מעבר לגוף הזה שנקרא ארגון לה פמיליה. וזה שער שוויון, לא יאומן! תפוסה. לביתר ירושלים. המשבר הוא כל כך עמוק. זאת קבוצה שהייתה רגילה לדחיפה חזקה של הקהל. ביתר ירושלים ממשיכה ברצף הפסדים מאז הגעת שני השחקנים הצ'צ'נים. מוצאת עצמה בתחתית הטבלה ובסכנת ירידה לליגה השנייה. האוהדים מחסלים במו ידיהם את ביתר ירושלים. של ביתר ירושלים, משה מלה פמיליה. אמרתם, זה כולה קומץ, זה קטן. עובדה שהקומץ הקטן, הוא גרם ל-15-20 אלף אוהדים רציניים של ביתר לא לבוא. אנחנו עד ביתר ירושלים אמיתיים. דבר אחד אני אגיד לך שהקהל שלנו רוצה,
הוא הקהל מספר אחד בארץ, גם בחוץ וגם בבית וגם בגביע וכל כולנו צמחנו מהקהל. אנחנו כולנו באנו מהקהל. אנשים לא מבינים שקשה מאוד לשחקן כדורגל לתפקד, שהקהל שלו נגדו. סך הכל אנחנו משחקים בשביל האוהדים, אנחנו מתאמנים כל השבוע בשביל לבוא למשחק ולקבל עידוד ושיאהבו אותנו, זה הצגה. חיבור שהיה השנה, כוח של קבוצה זה האוהדים. הם צריכים להבין כל התקופה הזאת שאנחנו לא נגדם. אנחנו פשוט כאילו חלק מקבוצה, אנחנו לא... צורב לברש. אנחנו מעסיקים אותנו. היה משהו שהוא... גם לנו וגם להם, זה היה בבול אחד, זה לא היה משהו בצורה מסתכלת בזה. אל תשאל קבל את זה. הסערה נמשכת בביתר ירושלים. הקשר הצעיר אופיר קריאף הושם מהקבוצה אחרי שפרסם הודעת תמיכה בלה פמיליה בניגוד לדרישת היושב ראש לתמוך בקפטן ולגנות גילויי גזענות. נטשו אותנו כי עשו סוג של מחאה. שאמרתי לך, בקטע הזה אני מצדיק אותה מיליון אחוז. כי זה לא היה משהו שרצו לעזור לביתר. זה לא היה משהו לטובת ביתר, זה היה משהו לטובת ארקדי גיידמק. כאב לי עליו, כי הוא באמת בתמימות, לא... זה לא בתמימות, זה ממש לא בתמימות. הוא כתב את זה מכל הלב, בלעדיכם זה לא אותו דבר. ונכון, בלי קהל זה לא אותו דבר. כל מה שאבא שלך אומר לך, אתה משחק בשביל עצמך. אחר כך בשביל הקהל, אחר כך בשביל המועדון, אבל קודם כל בשביל עצמך. ברגע שאתה, אופיר קריאף, נותן את כל כולך בשביל אופיר קריאף, השמיים הם הגבול. אנחנו נלחם בשבילך, שאתה תישאר בביתר ירושלים, עד סוף ימיך. אתם יודעים איפה גדלת. גדלת ביציע המזרחי. מי נשאר איתנו ככה נאמן באיזשהו במים? מספר אחד השחקן הזה. כלנו למצב לא רגיל, זה לא מצב פשוט, רגיל שלפני זה שהיה לנו שם הפסד, אוקיי, בסדר. עובדים יותר קשה, באים, מנצחים שבוע הבא. זה נהיה משהו כבר שהוא שגרתי להפסיד, והכל נהיה אווירה מגעילה בקבוצה, ואווירה בחדר הלבשה הייתה באווירה שלא הייתה בחיים. תראי כמה ילדים. הקהל חשוב לאופיר כמו שהקהל חשוב לי. אני גדלתי עם הקהל הזה והייתי גם אחד מהם יושב שם במזרחי, אבל אופיר עשה משהו שאסור לעשות, הוא גם קיבל על זה בראש מאיציק. אבל אפשר להגיד שזה גם חכם, כי מי שהקהל רוצה יישאר בקבוצה. ככה זה עובד. חשד להצתה של משרדי ביתר ירושלים במתחם האימונים בבית וגן. לפנות בוקר הוזעקו למקום צוותי כיבוי שהשתלטו על הדלקה שככל הנראה נגרמה מהשלכת בקבוק תבערה. אני נכנסתי כל המעלון, כולל הכל. הנזק של הפיח יותר גרוע מהנזק של השרפה. איזה עבריין טיפה שחר, תראה מה עשה פה. לא יאומן. מקווה שיתפסו אותו. זה המוזיאון הקטן של ביתר ירושלים, זה ההיסטוריה, זה כל הדברים, כל הפריטים. איפה שאתה נוגע, תתמלא פיה. הלאה, ניצי. לאסוף את כל הדברים האלה, ביום אחד בא טמבל אחד, שם לא יודע מה ושרף לנו את הכל. ילדי בר מצוות מגיעים לפה להצטלם, הדבר הראשון שהם רוצים, את הדבר הזה, את המועדון הזה, את החדר הזה, היפה הזה. לקום ולשרוף חדר כזה, להרוס אותו, ויש לו לב, הוא אוהד ביתר.
בהקשר לקבוצה שאני אחד מתומכיה במשך שנים, גם בניי תומכיה של ביתר ירושלים, יש לציבור אוהדים יקר וטוב, לכן אני קורא לכל האוהדים וגם מי שאינם אוהדים לי פשוט להתנער מהתופעות האלה. אנחנו צריכים הידברות ושותפות עם כל הכבוד לדברי ראש הממשלה, איפה הוא היה עד היום? הכתובת כבר מזמן הייתה ביציע. ואת כל זה צריכה לסחוב ביתר ירושלים לקראת המחזור האחרון. אז היא פוגשת את בני סכנין, הקבוצה הערבית היחידה בליגה, למאבק הישרדות בליגת העל. אנחנו ביתר ירושלים, אנחנו שחקנים מוכשרים, ואם שחקן לא מאמין שהוא טוב, הוא לא יכול להיות לעולם טוב. חייבים לעשות קאט, לקחת רק את הדברים הטובים, והדבר הכי חשוב הטוב זה הלחימה, זה הרצון, הנחישות. לתת את הכל. מחר זה לתת את הכל, כי אין לנו משהו אחר. תכניסו את זה טוב לראש. מפלס היצרים עולה לקראת המשחק בסכנין מול ביתר ירושלים, במשחק הישרדות. עכשיו איתנו משה מלה פמיליה. עומד להיות מלחמה. מבחינתם היהודים זה אויבים, ומבחינתנו הערבים זה אויבים. אתמול בלילה עלינו מישיבה קטנה והחלטנו לבוא לסכנין. למשך 90 דקות אנחנו משתדלים להשאיר את הקבוצה בפינה, עושים את כל המאמצים. אחרי ה-90 דקות ממשיכים עם כל מה שעשינו עד עכשיו. הוא שואל אם זה בשבילכם כמו דרבי. אני קוראת של התחות של דרבי. הוא שואל אם זה בגלל שהם ערבים. סתם. לא רק. אני כאילו מחר הוא צריך לבית שלו. שום דבר לא יציל אותנו. ביתר נעלמת. אסור שמועדון כזה יעלה. חבר'ה, חשוב לנו לצאת פה עם מצב רוח, להיות גברים, ומי שירצה יותר היום, הוא ינצח. תזכרו טוב, זה רק ברצון. אנחנו יותר טובים. יאללה, בוא נתאבד עליהם, יאללה! אין מתנה, הלאה. אחד אצל כולם! יאללה, ביתר!
ביתר נשארת בעשרה שחקנים, מחשב אריאל הרוש חייב לשמור על שער נקי, אחרת ביתר תרד ליגה. ביתר ניצלת ברגע האחרון מירידה. אני לא זוכר עונה כזו מטלטלת בהיסטוריה של ביתר ירושלים. الله اكبر تعال صور باي давай ты братан باي сиу сайдо יאללה, יאללה, פיקצ'ר! יאללה, יאללה! ג'אבה הוא פסל, פצ'נו. דמוי, דמוי, גרד. Все, прощаемся. Прощаемся, Дион. Навсегда, Дион. תמשיכו להיות הרבה שנים ביחד, תהנו מהכדורגל ואל תדאגו, מה שלא הורג מחשל. העונה הזאת, חוץ מרכבת, הכל עבר עלינו. אז אתה אומר שאנחנו שנה הבאה לוקחים אליפות. נכשלנו, הרי ברור שנכשלנו. המהלך נחל כישלון חרוץ. כי אנחנו לא עמדנו נכון את עוצמת האגרסיות שהמהלך הזה יוביל אליהם. וזה שם לנו איזשהו מראה מול הפנים בשביל לדעת באמת איפה המועדון הזה נמצא. בראייה עתידית, יהיה שחקן ערבי בבית"ר ירושלים. או שלא יהיה מועדון בבית"ר ירושלים. ככה. Я не продавал Бейтар, я его просто передал бесплатно. Я очень рад, что я как-то из этого вышел. Очень рад. С малыми потерями, как я считаю, еще. Это большое облегчение не иметь Бейтара.